זיכרון בסלון. אפריל 25. נוכחים. זה, זאתי וזה. בדיוק. והוא. הסבא והנכדים והבנים והכלה. איזה קלה? איזה קלה. אמא שלך היא הכלה. ככה קוראים לה. טוב. לא, אין מה לדבר עכשיו, האוכל כבר פה. אפשר לדבר. אפשר 5 דקות סיפור רקע. זה פה, בפנים. סיפור רקע. סבוש. הוא לא בפנים עדיין, מה? הוא יתקשר כשהוא יגיע. נעשה... הוא לא התקשר מלמטה? לא. נעשה הקדמה כזה. אתה תספר את הרקע של הדברים, איפה היית, ואז אחר כך הילדים ישאלו אותך שאלות. בסדר? מסתדר לך? את רוצה לשאול עוד עכשיו שאלה? לא. את יכולה. אתה תשאל כל כדי שהוא... לא, שהוא יספר. אוקיי, רגע, אבל נעשה כזה זה. בין כמה היית כשהייתה מלחמה, מלחמת העולם השנייה? 9. אינני יודע. רגע, זה לא חידון, אנחנו שואלים את סבא. אם זה לפני 80 שנה, אם זה לפני 80 שנה, והוא בן 10, והוא בן 10. רגע, זה מתקשר. זה מתקשר. זה פשוט, זה לא בעיה. אני שואל שאלה ואתה עונה תשובה. עשית את זה מעולה. בסדר? בבקשה. אז קצת סיפור רקע על המלחמה. איפה היית כשפרצה המלחמה? בין כמה היית? איפה זה תפס אתכם? בין כמה היית? באופן עקרוני, כשמלחמת העולם השנייה פרצה, הייתי בן 4. בן 4. ב-35. להונגריה... 39, סליחה. מה? ב-39, סליחה. בשנת 39. בשנת 39. מה? המלחמה פרצה בשנת 39. נכון. היית בן 4 בהונגריה. מה השאלה? 1939. נו, מה זה 39? עושים קיצור, אנחנו מקצרים. מבוגרים אוהבים לקצר ולעגל. אתה לא מבוגר. לנו לא היה פעם 2000. אתה בוגר. כן, יש הבדל. יש שיגידו אחרת. זקן. אף אחד לא. אוקיי, אז הונגריה 1939, סבא בן 4. באיפה? בעיירה שלכם? היה... לא אוקיי. בן 9? לא, עוד לא. עשה תקציר. תמשיך. ואז משם הגרמנים נכנסים להונגריה, פולשים להונגריה, כובשים אותה, כן. אוספים את היהודים מכל מיני עיירות וערים, קודם הכניס את כולם לגטואים, זה ממחנה, זה מחנה ריכוז. מין, בעברית נכונה, לקחו שכונות וסגרו אותם בגדרות בעצם. זה משהו, שכונה, לא שכונה סגורה או משהו כזה. כן. שמו גדרות מסביב לשכונות. מה? שמו גדרות מסביב לשכונה. כן. או כמה שכונות. משם הביאו אותנו למקום אחר, לאיזה מפעל לבנים, ומשם לאוסטריה. שאתה כבר בין 9 ל-10. שאתה כבר בן 9. בגיל שלך, תאיו. אתה בן 9? וחצי. וקצת יותר. וחצי, עוד איזה 3 חודשים יש... כן. 4 חודשים. 3.5 כזה. עוד 5 שנים. רגע, אבל בואו נפסיק רגע עם הספירה של היום הולדת. בבקשה, שוב. במפעל הלבנים. אחר כך נשים על זה את משם לאוסטריה. היינו שם באיזה כפר או משהו כזה שנקרא דיזלדורף. היינו שם איזו תקופה קצרה, ומשם
חלק מהעיירה שהיינו, כמה משפחות. משהו בסביבות 50 איש. העבירו אותנו לכפר שנקרא הירטנברג. באוסטריה? ושם שיכנו אותנו באיזה חדר את כולם, שאיזה מפעל היה, ועוד לפני שהגענו לשם הפציצו אותה, הרסו אותה לגמרי. וזה היה כנראה משרדים או משהו בצד. ושם היינו קרוב לשנה, עד אפריל 45. באיזשהו מקום, או בדיזלדורף, לא, בהירטנברג. זה אני בעצם לא רוצה להגיד עכשיו. אתה יכול להגיד את זה בדרך שהיא נקייה מתיאורים. כן, בסדר. היה לי מעיל גדול, הגברים היו עובדים, אני יודע, באיזה חפירות או משהו, לא יודע. לקחו אותם, ואנשים עבדו, היה איזה אולם ענקי עם תפוחי אדמה, לנקות את העיניים. ולי היה מעיל גדול כזה, אז קראנו את הכיס מבפנים, והיינו שמים שם תפוחי אדמה, מסביב ככה מאחור. זה היה בתור תוספת לאוכל. מותר להגיד שגנבתם תפוחי אדמה. מה? מותר להגיד שגנבתם תפוחי אדמה. בשביל לשרוד. לימדו אותי. בסדר, זה היה בשביל לשרוד, זה מותר להגיד את זה. כי זה לא היה מרצוני, אלא המבוגרים עשו לי. כן. בשבתות הייתי מטייל עם הכלבים של מפקד המחנה הזה הקטן, שומר ומפקד, אני יודע מה. שבתות הייתי מטייל עם הכלבים שלו. מעבר לכביש היה יער. עכשיו הייתי מטייל ביער עם שני כלבים שלו. איך התחברת איתו? איך התחברת איתו? הוא התחבר אליי, מה, אני התחברתי אליו? אני לא יודע, אני שואל. לא, הוא היה מפקד המחנה והמנהל. ולמה הוא בחר אותך שתטייל עם הכלבים שלו? היינו בסך הכל 2, 3, 4 ילדים, שבין הילדים אני הייתי המבוגר, והיה עוד אחד נער או משהו כזה יותר מבוגר, 17, 18. בשבתות לא היו עובדים. אז היה נותן לי לטייל עם אהבת את זה? כן. ב-45, באפריל, מאי, אפריל, הרוסים התקרבו לעיירה, הפגיזו וזה. מחוץ
המפעל הזה היה מקלט כזה, מין בונקר כזה, שהיו עוד מאנשי הכפר, היו שם קצת כפריים, בכל הזקה היו נכנסים לשם. אז כשהרוסים התקרבו, אז מפקד המחנה הסכים שגם אנחנו נלך. אז היינו שם מספר פעמים, ואשר פעם אחרונה היינו שם איזה יומיים, אם אני לא טועה, רצוף. אבל זה לא בטוח. למה אתה חושב שהיה אכפת להם שתישארו בחיים? לא יודע. כי הוא כנראה, כי הוא חשב על עצמו. הגיע סוף הוא ראה שזה סוף העסק מבחינתו, אז הוא נתן לנו חופשי ללכת, והוא בכלל הלך יותר לכיוון גרמניה. הוא היה גרמני? כן. והיה איזשהו קצין, אני יודע. מי רוצה לשאול את סבא משהו? ואחרי כמה זמן, אחרי כמה ימים, הגיעו הרוסים, ואז השתחררנו. ואז הגברים מצאו עגלה של סוסים, אבל בלי סוסים. והעמיסו אז אי אלו דברים, מה שצריך לשינה או משהו, לכמה ימים. עם העגלה שהגברים סחבו ודחפו, התחלנו לכיוון חזרה הבית, לכיוון הונגריה. כשהגענו להונגריה אז כבר מצאנו שם קרונות ריקים שנסעו הלוך ושוב, אז עלינו על רכבת מסע, ובשלב מסוים הגענו הביתה. ואז מה? מי זה הגענו? מי היה איתך? מה? מי היה איתך? כמובן אחותי, אמא שלי, סבא, סבתא שלי מצד אמא, דודה שלי והבן קטן יותר צעיר ממני, והמחותנת שלה, של הדודה הזאת, ומי עוד? היו עוד מהעיירה עוד משפחות שאני לא זוכר את שמם. לא, אבל מהמשפחה הגרעינית שלך. מה? מהמשפחה הגרעינית שלך. מישהו לא חזר איתך משם? מה זה? מהמשפחה שלכם. מישהו לא חזר איתכם ביחד? לא. כולם חזרו? חזרנו. אוקיי. ואיפה אבא שלך היה באותה תקופה? הוא היה במקום אחר והוא הגיע לאושוויץ. אחרי זה נודע לנו. והוא נשאר שם. סבא, כן. התמונה הזאת היא מלפני. בואי, איזה תמונה. מלפני או אחרי? מה? זה לפני המלחמה. פה אני משהו בין 5, 6, משהו כזה כנראה. גיל הקיץ. זה כבר התחילה כבר במלחמה. סגנית שלך. מה? סגנית שלך, יש לי עוד המון תמונות כן? שלך פה, תראה. המון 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 המון. כמות זה זמן מכובדת. שאלות לילדים, לא? כן. אתם רציתם לשאול שאלות? טוב.
מתי אפשר לישון? את כועסת? לישון? שניסע הביתה. הלילה. אתה עייף? זהו, סיימנו? לא, עכשיו שאלות של הנכדים ושל הילדים. שאלות הקהל? כן. כל הילדים לא מרוצים. איך בסוף, איך עלית רגע, שנייה, אבל שנייה. שצריך להיות שקט, אחרת אני לא שומע. איך הגעת בסוף לישראל? איפה? איך הגעת לישראל? איך הגעת לישראל? איך הגעתי לישראל? אחרי המלחמה, כשחזרנו הביתה, בבני עקיבא, בעיירה שלנו היה סניף של בני עקיבא. אני הייתי לומד בחדר, זה איך זה נקרא, ישיבה. תלמוד תורה, אני יודע, משהו כזה. וחלק מהשעות אחרי הצהריים הייתי, איך אומרים? לא מפעל... משוחרר? לא משוחרר. אני הייתי משחרר את עצמי. מתפלח. הייתי מתפלח. כן. והולך לבני עקיבא לסניף. כי מה היה לך שם? ילדים קטנים, אני יודע... סקרן אותך? כן. ואחרי כמה זמן היה בהונגריה באיזשהו עיירה אחרת, שהוא היה פעם סנטוריום, אספו שם ילדים יתומים ומכל מיני שהיו במשפחה חלשים, והכינו אותנו לקראת עלייה לישראל. משם, אחרי שהיה לי את הבר מצווה, בערך חצי שנה אחרי זה, הייתי בקבוצה שעלינו ארצה. לפני זה לא נתנו לי, עוד לפני הבר מצווה. לא נתנו לי. ואז אחרי הבר מצווה שכנעו את אמא. עלית לבד? עליתי מבחינה משפחה לבד. והיה לך חברים? עם חברים. קבוצה די, איזה 50 משהו כזה. ואז הייתי בבית עולים חודש ימים בגב ים, משהו כזה באחת הקריות. גרנו באוהל, וכשהגשם ירד על המיטה. אחרי חודש העבירו אותנו לכפר הרועה. בכפר הרועה שיכנו אותנו בצריפים, וכל אחד היה עובד אצל משפחה אחרת לפני הצהריים, ואחרי הצהריים היינו לומדים כביכול. וזהו, זה היה חיי חברה. ומשם, אחרי שנה, הביאו אותנו לקיבוץ מסעות יצחק, שזה היה קיבוץ, אחד הקיבוצים מהרי ירושלים, שהיו שם מגוש עציון, שנלחמו והיו שם הרבה חללים. אתה בן כמה עכשיו כבר? לא, אני לא הייתי שם. לא, בן כמה אתה אז?
16? אני עליתי ארצה בגיל 13 וחצי. אז עכשיו זה שנה אחר כך? זה שנה אחרי העלייה? שנה אחרי העלייה הביאו אותנו למסעות יצחק, זה הקיבוץ. שם הייתי גם כן בערך שנה פלוס, והקיבוץ החליט להפך למושב שיתופי. אז התחילו לדבר מה יהיה עם הרווקים ועם הנערים וזה כל זה. היה אחד שהוביל את החלב מיישוב אחר, שהוא היה מנגבה, הנהג, ומי שעבד מאיתנו ברפת שאל איפה אפשר להגיע, לאן, משהו, כי אנחנו החלטנו 5 חבר'ה שהולכים לאיזשהו מקום. ואז כבר לפני זה אמא שלי עלתה וסבא שלי עלה ולפניי דוד שלי עלה. אז הוא הציע, נתן לנו את הכתובת של השומר הצעיר בתל אביב, את המשרדים. הלכנו לשם, כי זה היה נגבה, זה מקיבוץ ארצי. הלכנו לשם, הם אמרו, הציעו לנו ללכת לקיבוץ כפר מסריק, שהיו שם צ'כים ופולנים, שהצ'כים דיברו גם הונגרית, אמרו, יהיה לכם יותר קל. הציעו או דליה או כפר מסריק. אז איכשהו החלטנו כפר מסריק. אז זהו. זהו לבינתיים, עד השאלה הבאה. יוסי. רגע, טאיו רוצה לשאול שאלה. טאיו. ברח לך? תנסי להיזכר. תחשבי על זה בינתיים, ורוני יש לה. למה אמא שלך ואחותך לא עלו איתך? כי אני הייתי עם עליית הנוער. אז העלו רק נוער? בלי הורים? כן, בלי הורים. הפרידו בין ההורים והילדים בגלל ש... למה? מה? למה היה צריך להפריד בין ההורים לילדים? לא הפרידו, אנחנו היינו בנפרד. אנחנו היינו מה שנקרא אז מוסד, לא מוסד, כן מוסד. שהיו שם נערים, ילדים בהפרשי גילים גדולים. אז לא הייתם עם ההורים שניצלו? מה? לא היית עם אמא? לא היה שם אף הורה. היינו הילדים ומדריכים. אז עלית עם מירי? לא. למה היא לא עלתה? מירי הייתה עם אמא. למרות שהיא גם הייתה נערה, לא? מה? היא גם הייתה נערה? מירי. מי? מירי. מירי בטח שהייתה נערה. אז למה היא לא עם הייתה איתך? שנה משהו יותר צעירה ממני. למה היא לא הייתה איתך? אבל היא לא הייתה איתי שם. למה? כי היא נשארה בבית. היא הייתה ילדה של אמא. כי הוא היה נגיד פנימייה, הוא קורא לזה מושג, נגיד פנימייה. פנימייה. העלו את החבר'ה הצעירים לארץ. מירי לא הייתה בפנימייה הזאת, היא הייתה עם סבתא עידה. כן, אבל למה היא לא הייתה בפנימייה? כי היא נשארה היא לא הייתה, כי... זה יכול להיות שהרבנות גם... קודם כל אני מתאר לעצמי שהוא לא הייתה רוצה. לא הייתה הולכת. או שאפילו הציעו ולא רצה, אני לא יודע. שאלו אותך אם אתה רוצה להיות עם אמא או שאתה רוצה להיות במוסד? לא זוכר.
אמרו לי, אני הולך לשם, הלכתי, נסעתי, לקחו אותי לשם, וזהו. אוקיי. יש מישהו מהמשפחה שלך, כאילו הגרעינית שהלך למחנה השמדה? כן, אבא שלו. היא שאלה אם מישהו מהמשפחה הגרעינית שלך הלך למחנה השמדה. אבא שלי. אבל לא אמרת שהוא היה במדינה אחרת? כן, בגלל זה הוא הגיע למחנה השמדה ולא הם. בגלל שהוא היה במדינה אחרת, משם אספו אותו לאושוויץ. אני לא יודע אם הוא היה במדינה אחרת לפני זה. אבא שלך היה בגרמניה או בהונגריה לפני שלקחו אותו לאושוויץ? מה? אבא שלך, לפני שלקחו אותו לאושוויץ, הוא היה בהונגריה? הוא גר בהונגריה? הוא היה גר בנפרד. אבל בהונגריה? כן. כן. ההורים שלו היו גרושים, טאיה. ההורים שלו היו גרושים, ואבא שלו גר בנפרד בהונגריה. הוא היה גר בעיר אחרת, ואז לקחו משם את היהודים. הם התגרשו לפני המלחמה, וזה מה שהם יכלו לעשות. איך גיליתם שהוא הלך למחנה? זה מהר מאוד. אני אוהבת ככה. איך גיליתם שהוא הלך למחנה? מה? איך גיליתם שהוא הגיע למחנה? דרך המשפחה שלו. אתם בקשר עם המשפחה? אתה בקשר עם המשפחה? היית בקשר עם המשפחה? כלום? יש לך דודים מהצד הזה? היה לי... כשהגעתי ארצה, אז ידעתי, כשהייתי במסעות יצחק, היה להם קיוסק בצומת מסמיע. אחד מהדודים או משהו כזה. גיא, אני מבקש גיא. לא שמרתם על לא קשר? רצו קשר. הם לא רצו קשר? כן, סבא שלי לקח אותי אליהם פעם. דליקה? קיוסק. וואלה. לא רצו קשר. אוקיי. הם נפרדו כי המשפחה שלהם טענו שהמשפחה שלי לא מספיק דתייה. הם ידעו מה יצא ממך בסוף, אתה רואה? לקה יש שאלה גם. אז מה אתה מצביע? אפשר להוריד את הרגל שזה יפסיק להפריע? מה קרה? אתה רוצה שאני אביא לך איזה כרית? למי צריך? אתה צריך. אני? לא צריך. די. עוד שאלות. לך גם אתה הסתקרנת, נכון? מה סקרן אותך? מה סקרן אותך? אתה לא זוכר שבאת אליי ואמרת לי שאתה מסתקרן לגבי זה? לא. לא? טוב. כן, אבל לא ממש. לא ממש? לא בא לך לשאול אותו איזה שאלה? לא? טוב. ארבלי? לא. לא עוד מישהו שאלות? כן. זה הזמן. אני אומרת, כל אחד לחזור הביתה, יהיה לו זמן עם שאלות. כן. כל פעם שיש לו שאלה, הוא כותב אותה, אנחנו ניפגש, ואז ניפגש שוב פעם, מהמם. והסבא יעשה שוב שמע מעולה. רעיון מצוין. מהמם. מהיר. תודה רבה לכל המשתתפים על הסבלנות. תודה לסבא. תודה לסבא. שרים רגליים.